חזק וברוך לרב אוהב ציון. חודש טוב ומבורך, יהיה רצון שנשמע ונתבשר בבשורות טובות, אורך ימים ושנות חיים, אמן. היום אנחנו נדבר בעזרת השם כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום נדבר על כשרות מסעדות בארץ ובחוץ לארץ. פעם אם המסעדות היו נחלת של אותם אלה ש לא שומרי תורה ומצוות, או בקושי שומרי תורה ומצוות, היום נושא המסעדות נכנס גם לבני תורה שהולכים ויוצאים לאכול בחוץ. כל אחד עושה כהבנתו, יש כאלה זוגות שצריכים את זה, הגברת צריכה את זה, הוא צריך את זה פעם בכמה זמן, הכל בסדר. אנשים באים, מתקשרים ושואלים, האם אפשר לאכול במסעדה פלונית, במסעדה אלמונית? אולי כדאי שנעשה סדר גם למנוע, לתת תשובות לאותם שואלים. ראשית כל, אם הזכרנו חוץ לארץ, חוץ לארץ אנשים מתקשרים, נמצאים בכל מיני חורים, זה יכול להיות גם באירופה, ומוצג בתעודה, מוצג באותה מסעדה, מוצגת תעודת כשרות של רב פלוני, רב אלמוני. רבותיי, מי הוא אותו רב? יכול להיות שהוא מצוין, יכול להיות שהוא ירא שמיים מרבים, יכול להיות שלא. יש המון רפורמים בחוץ לארץ, המון קונסרבטיבים. איך אני יכול לדעת אם הוא רב אורתודוקס, חרדי או לא? האם הוא אדם ירא שמיים שמקפיד על קלה כבחמורה או לא? מה לעשות? איך נדע מה הכשרות של הבשר? חלק או לא חלק? הירק אלים, זה לא כמו פה בארץ ישראל, אנחנו פה בלוקסוס. לכן, בואו נמנע את השאלות האלה. ראשית כל, לפני שטסים, לפני שנוסעים, לא להתקשר משם. לפני שאתה נוסע, תכין את עצמך לאיפה אתה הולך, מה הכשרות של אותו רב, מי זה אותו רב. תברר, אצל מי תברר? אצל הרבנים החרדים שגרים שם באותו מקום. זה לא יעזור להתקשר לפנחסי אם הוא מכיר את רב פלוני. לא, אני לא מכיר. איפה בישול לגויים ששם מצוי? תודה רבה, יעבדו חמי מחילה. תודה רבה. רבותיי, ראשית כל, לפני שנוסעים, טסת ולא ביררת, הגעת למקום, תתפוס, תלך לבית הכנסת. אני מקווה שאתה לא מתפלל ביחיד, ואני אומר את זה בכאב, כי היו כמה שטסים לחול. אני אומר לו, איפה היה לך מניין? בי התחיל לגמגם. למה? מי התיר את הדבר הזה? נניח והתירו לו לטוס, לא יודע. להתפלל ביחיד, למה? בכל אופן, אתה הולך לבית הכנסת שם. יש אנשים חרדים. אם זה שכונות חרדיות, כמו בבורו פארק, בארצות הברית, זה משהו אחר. שם זה כולם חרדים ירא השם. אני מדבר עכשיו, אנשים מתקשרים, הוא נמצא בקפריסין, נמצא באיכה, בכל מיני מקומות. יא חביבי, תתפוס את החרדים שם, תשאל אותם איפה אפשר לאכול, מה אפשר לאכול, תרים טלפון לרב שנוחתום על התעודה, יש לו חותמת ככה גדולה, רב ועבד קהילת קהילת של כל האזור, אני יודע איזה אזור. אני יודע אם הוא יודע הלכה אחת, לא יודע. מודתי. מודתי, אני מקווה שכן. רבותיי, מה שאני רוצה לומר, בואו, במסעדות חלביות שם, שנייה אחת רבנו, יש בעיה המון של חלב נוכרי, של גבינות נוכרי. בעיית הבעיות, הבעיה בחוץ לארץ זה הירק. הירק לא מפוקח מחרקים. אין שם גידולים מפוקחים. מה עם בישולי גויים? במסעדות הבשריות יש יהודי שנותן קשויות לבתי מלונות בחול, הוא אומר לי, אומר לך את האמת, לספרדים בישולי גויים, בלי למצמץ. ותראו אותו בעיתונים החרדים, בעיתונים החרדים עם החותמת הגדולה שלו. אמרתי לו, אתה מכשיל את הציבור, תכתוב בישול גויים לספרדים. אבל הוא לא יכתוב כי לא יבוא. תכתוב, אם אתה אמיתי, ולא רק בצע כסף, תכתוב שזה בישול גויים לספרדי. הוא פוחד לכתוב. רבותיי, אנחנו עוד נדבר לפני החופש, אבל מה שאני רוצה לומר, תרימו טלפון, לעשות שיעורי בית, איפה תתפלל, איפה תאכל, מה תאכל,
לא משם הבטן מקרקרת להם, הם לא חושבים, פה הם צבעים, מתקשרים לשם, מה נאכל? מה נאכל בשנה זו? הם לא יודעים מה הם יאכלו, יא חביבי. עכשיו, מסעדות בשריות על אחת כמה וכמה. מי שחט את העופות? מי שחט את הבשר? זה חלק לנו הספרדים, זה לא חלק. פה בארץ זה אחרת לגמרי, פה בארץ יש פיקוח, פה בארץ יש רבנות בכל מקום, רבנות מקומית. פעם היה זה מישהו במרוקו, אומר לי, הרב, מי ששחט, אני אשלח לך תמונה שלו, אני רואה איזה אחד עם ג'ינס, נראה שהגיע עכשיו מ... רבותיי, אני לא, חלילה, יכול להיות שהוא בסדר גמור, אני למי אמר, ג'ינס לא רואה שפוסל, חלילה וחס, אבל, יא חביבי, אני לא יודע, מי הבן אדם, מה, שלחת לי את הפרצוף שלו, נו, ומה? אני לא קורא פרצופים. טוב, לגבי, דרך אגב, גם מסעדה צמחונית, מסעדה צמחונית בחוץ לארץ, מה זה צמחוני? הוא אוכל רק ירקות, חזק וברוך, מה הכשרות של הירק? אתה אוכל רק ירקות. מה הכשרות של הירק? הרבה פעמים אתה אוכל מלפפון ועגבנייה, חלס, בסדר גמור. אבל הרבה פעמים גם בשמה, בירקות, בסלט ירקות, במסעדה הטבעונית, הצמחונית, סליחה, יש שם גם חומץ. שמים חומץ לטיבול. איזה חומץ? חומץ יין. מה הכשרות שלו? אם מי אמר שיש כשרות? רבותיי, גם לא מסעדה טבעונית, שזה רק מוצרי זה, ורק גם לא מסעדה צמחונית, צריך לשאול. מה, לא נאכל? לא אמרת, אל תיסע. אם זה פיקוח נפש, חירשתי. זה לא פיקוח נפש. אם זה לא פיקוח, אל תיסע. טוב. בארץ ישראל, כל עיר והם בישראל, יש רבנות מקומית. רבנות מקומית מנפיקה תעודות כשרות עם חיתום של הרב המרד דאתרא. אם הוא נפטר, אז בדרך כלל יש לו ממלא מקום וכו'. יש נהלים ברבנות הראשית למי אפשר לתת תעודת מהדרין ולמי אפשר לתת תעודת רבנות רגילה. בואו נרגיל את עצמנו תמיד שאנחנו נכנסים לעסק ולא משנה מה העסק, להתבונן האם יש לו תעודת כשרות על הקיר. וגם אם יש תעודת כשרות, האם היא בתוקף? וגם אם היא בתוקף, האם זה מהדרין או לא מהדרין? שזה מהדרין, זה פותר לנו את רוב הבעיות, לא כל הבעיות. בתעודת כשרות רגילה, יש בישול גויים לדעת מרן. תעודת כשרות רגילה, העופות, כשרות מינימלית, הבשר הרבה פעמים כשרות מינימלית, אל תיכנסו. לא חלבי ולא בשרי, לא נכנסים עם הרבנות המקומית רגילה. גם אם העוני, אתה מתקשר למסעדה ואומרים לך, זה רבנות מקומית, אבל הבשרים שלנו בדעת. מכילה, לא. למה לא? כי אם היה בדץ, למה הוא לא מקבל מהדרין? לא להיכנס לשם. זה אחד. אם המקום מהדרין, בדרך כלל הבשר, הוא לא, מה זה בדרך כלל? הבשר על פי הנהלים לא פחות מחלק בית יוסף, שחלק בית יוסף דיברנו כמה פעמים בשיעור, שזה בגדול זה בסדר, עדיף לקחת בדץ, אבל גם חלק רבנות זה בסדר. העופות יכול להיות רבנות מקומית מהדרין, ויכול להיות בדץ. אני מדבר על תעודת מהדרין. מה לעשות? להרים טלפון למשגיח במקום. לא לשאול את הקופאי, או את הקופאית, או את המנהל של המקום. לא. תרים טלפון למשגיח. תשאל אותו מה קשרות של הבשרים. תברר, תשאל אותו אם הוא שטף את הירק, אם הוא זה שהדליק את האש, אם הוא זה שבישל, אם הוא בדק קטניות, תברר. בדרך כלל במקום מהדרין זה אמור להיות בסדר. זה אמור להיות בסדר. עכשיו יש כאלה הולכים לבורגרים, יש כל מיני ג'אנק פוד כזה, שהולכים לשם ואוכלים.
הבורגר זה בשר בקר. בשר בקר, מה הכשרות שלו? מה אתה אוכל? רגע לפני שאתה אוכל, תשאל את עצמך מה אתה אוכל. מעורב ירושלמי. מעורב ירושלמי זה כולל כבד ולבבות ותחול. תחול אין לי בעיה, זה מגיע מוכשר. לבבות לא מגיע מוכשר. לבבות צריך לפתוח. למלוח אותו אם הוא בתוך ג' ימים, בדרך כלל הוא אחרי. צריך לצלוט אותו. לצלוט אותו באש, אבל לא כשהלב סגור, כשהוא פתוח. מה עם כבד? יש שם חתיכות כבד, איפה תגנו, איפה צלו אותו? לכן גם כל הדברים האלה חייבים שהמקום, התעודה תהיה מהדרין. וגם זה עדיין לא תמיד, אם יש לך בדץ במקום, גם תעודה של בדץ כזה או אחר, זה אמור להיות יותר טוב, אבל לא בהכרח. לפעמים הבדץ שמה לא מעלה ולא מוריד, מחילה. לכן להרים טלפון למשגיח ולשאול ולברר. יש את השווארמה. שווארמה היום יש גם בקר ויש גם עוף. יש שני סוגים. עודו. עכשיו, גם על העוף שמים למעלה שומן. אם המקום לא מהדרין, יש מצב שהשומן שנוטף על הבשר לתת לו טעם, הוא לא חלק. כי בעל המקום לא מחויב לחלק. למה הוא לא מחויב? כי התעודה שלו רבנות רגילה. אז זה עוד סיבה לא להיכנס, אלא אם כן התעודה שם במקום מהדרין. ואז לפחות השומן חלק. עכשיו, אם זה הודו, עופות, וצריך לשאול מה הכשרות. מה הכשרות של זה? ואם זה מתאים לך רבנות מהדרין, בסדר גמור. אבל אם אתה אחד שמקפיד לאכול בדץ, אז זה לא בסדר. לכן צריך לשאול, גם במהדרין לשאול. יש בשווארמה הרבה פעמים מי שעומד על העמוד זה גוי. הגוי מגלף את הבשר. פעם כתבנו על זה ודיברנו על זה פה, האם יש בישולי גויים בדבר הזה. הבאנו בספר, לעניות דעתי, אין בזה בישול גויים. למה? כי זה כבר מגיע לשליש בישול. מתי שהם מוציאים את זה לצרכן, גם אם הגוי מקלף, הבשר שמתחת ראויה למאכל, שליש בישול. ולדעת מרן בקוף י' ג', אם זה מבושל שליש, אין בזה בישולי גויים. אני יודע, ובספר שלי בהסכמה, רב מחפוד לא הסכים איתי, אני סיפרתי לכם, לפני כ-20 שנה, חכם עובדיה זצ"ל, נכנסתי אליו, שאלתי אותו, הוא אמר לי, בסכינה חריפה, אין בדיוק, בשנת תשס"ד, בכל המועד פסח, בדיוק. אמרתי לו, הרב, שווארמה, בישולי גויים, כי אז היה על זה פולמוס, אמר לי, אין בזה בישולי גויים. לא נימק, אנחנו כתבנו על זה, אני הקטן, תשובה, והדברים התפרסמו, והשבוע שעבר, יש איזה יהודי שהוציא ספר, ויש לו שם הסכמה מהרב יצחק יוסף, מהראשון לציון, והוא גם כותב שם שאין בשווארמה בישולי גויים. שמחתי לראות את זה, כן. מי? איכשהו מתחיל לחתוך, אז זה כבר מבושל. מי הדליק את האש? יהודי. מי הניח את העמוד? יהודי. אז מה הבעיה? צדיק, תן לי להסביר את עצמי. אתם רוצים שנסביר? נסביר. לא רציתי לבזבז על זה זמן. מניחים את העמוד על אש נמוכה בהתחלה. יש לו אש גבוהה, ואחר כך הוא מוריד את החום. והשכבה החיצונית, כשהוא מתחיל למכור, ודאי עשויה. מכוח מי? מכוח היהודי. בדקנו את זה, לאחר שהוא גילף את השורה החיצונה, את השכבה החיצונה, הדקה, זה שכבה דקה, הוא לא מקלף לך הרבה. כדי קליפה. בדקתי, אמרתי לו, מיד תחתוך לי עכשיו את הבשר, את השווארמה שמתחת. הוא חתך.
טעמתי את זה, ראוי למאכל, מכילה, שליש בישול, זה ודאי ראוי. הבפנים בפנים, אבל לא, הוא בישל את הבפנים בפנים. מי בישל את הבפנים בפנים? זה הדלקה של יהודי, זה הנחה של יהודי. הבעלים של המקום יהודי, ויש ראשונים שאין בזה בישול לגויים. אבל לא מבושל, אבל זה לא הגוי בישל. זה גרמה. אין גרמה בבישול לגויים, מרן מפורש. רבותיי, במרן השולחן ערוך כותב לנו בקוף י' ג' ספק בישולי גויים לכולה. גם אם הוא מזיז, גם אם הוא מוליך, מביא, מעלה ומוריד, זה לא בעיה. רבנו, זה לא בעיה. בואו נקפיד על הכשרות, על הכשרות. זה מזכיר לי איזה ראש כולל, התקשר אליי, הייתי בדרך לכאן. הוא אומר ש... הוא לא ראש כולל, הוא מנהל. הוא קנה לאברכים ופלים. מסכן, תחילת זמן, היום זה תחילת זמן בכל הכוללים. קנה להם ופלים. הוא אומר, אני אגיד לך, הרב, את האמת נפגעתי. לא הבנתי, אמרתי לו, ממי נפגעת? הוא אומר, נפגעתי מאברכים. למה נפגעת? הוא אומר, אמרו לו שזה לא נתחל לאחר הפסח. אמרתי לו, עזוב, זכית באברכים צדיקים. מה אני אגיד לו? זכית באברכים צדיקים. רבותיי, בואו, שיהודי נפגע, חומרה של נתחן לאחר הפסח שהגיע מאחינו אשכנזים, עדיף שלא לפגוע מאשר זה. אני אומר פה, במאמר המוסגר, לגבי השווארמה, בואו נקפיד על הכשרות של העוף, של הבשרים, של השומן, הבישולי גויים, זה הבעיה האחרונה שלי בשווארמה. רבותיי, עכשיו, זה לגבי מסעדות בשריות, מסעדות חלביות, עוד הפעם, אותו מתכון. אם המקום לא מאדרין, יש מצב שהגבינות שם רבנות רגילה. זה עוד החרשתי, אבל יש הרבה פעמים, וזה מאושר מטעם הרבנות הראשית. ברבנות רגילה אפשר להכניס גבינות אבקת חלב נוכרי. אפשר להכניס כל מיני מוצרים בעייתיים. יש מוצר בשטראוס שנקרא דניאלה. אתם מכירים דניאלה שהיינו קטנים? מעדן כזה. הדניאלה הזה, יש בו ג'לטין בקר. ג'לטין בקר מהודר. מה זה מהודר? איך מהודר? זה כאילו ג'לטין, יש מחלוקת, האם הג'לטין של ימינו הוא אפשר להשתמש, מה שחכם עובדיה יקל או לא. הם משתמשים בג'לטין שלכל הדעות בסדר. אבל ג'לטין עצמו זה מחלוקת. זה בקר של נבלות וטרפות ששמים לך בדניאלה. רבותיי, זה מחלוקת. שאל אותי היום מישהו, אומר לי, אני אברך. אברך? אתה לא נוגע בזה. אברך אוכל מעדנים, סימן טוב, אמרתי לו. אתה לא, לא, אומר לי, אני... רבותיי, לא לגעת בזה. לא לגעת בזה. רבנות נעריה. הרב נמצא שם, הרב רובין, הוא לא הסכים לתת להם כשרות, ודאי שלא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני חוזר, מסעדות חלביות, רבנות רגילה לא נכנסים. רבנות מהדרין, מצוין. למה? כי הם חייבים להכניס גבינות בדצים, הם חייבים להכניס, ברגע שיש לי גבינה בדץ, לא יהיה לי אבקת חלב נוכרי. יכול להיות שבדץ חלש יותר, יש בדצים חזקים יותר, אבל אתה כבר במצב טוב. הירק בכולם, הירק מפוקח, ירק גוש קטיף, אם כי יש סטיות פה, סטיות שם, זה תלוי מאוד במשגיח, אבל בגדול, במאדרין אפשר. אני יודע שהרבה מסעדות מאדרין גם יש להם בתפריט דגים. אנחנו הספרדים מחמירים דגים וגבינה יחד, אבל לאכול יחד, אבל הרבה פעמים עושים בתנור אחד אחרי השני, מתגנים דגים בתנור במתגנת שתגנו גבינה. לכתחילה אנחנו מחמירים בזה, גבינה ודגים, אבל בדיעבד זה מותר. בדיעבד זה מותר. אם זה מסעדת רק דגים, גם כן, רק תעודת כשרות מהדרין. ולמה? כי הדגים יש בו בישול גוי. ואם המסעדה היא לא מהדרין, מסתבר שהדגים, מי שבישל אותם הוא גוי.
ואז לכן, לכתחילה לא ללך לשם, אלא אם כן ביררנו עם המשגיח שם, האם יש גויים במטבח, ביררנו האם כל הירק בסדר ונשטף, כולי ואלוואי, אולי יהיה אפשר להקל בדבר הזה. בפיצות אמרנו לא פעם שיש עניין גדול לקחת מהדרין, וגם תמיד לקחת מעט מהפיצה ולומר הרי זו חלה, לא הרי זו פיצה, הרי זו חלה. למה הרי זו חלה? שהרבה פעמים שוכחים, אם כי הרבה פיצריות היום משתמשים בבצקים מוכנים שכבר מגיעים לאחר הפרשת חלה, זה מצוין, וגם בלי ניפוי קמח שזה מצוין, זה כבר נופה, אבל בכל זאת כדאי, וללכת למקום מהדרין. דבר אחרון, פלאפל. פלאפל שהבסיס שלו זה חומוס, החומוס עובר תחינה, אין לי בעיה מבחינת חרקים, יש לי בעיה אחרת, מי בישל את החומוס? חומוס עצמו יש בו בישול גוי, ממרח חומוס. ממרח חומוס נמצא באולמות, במקומות חשובים, במסעדות, חומוס יש בו בישולי גויים. לכן, חומוס שאנחנו קונים במקולת של אחלה וכאלה, שיש שם בדצים, גם אשכנזים, זה בסדר לספרדים, אין בעיה. אבל אני מדבר על חומוס פה שהבן אדם מוכר לך חמוסייה. יש היום חומוס כל מיני אליהו, כל מיני כאלה. אם זה מהדרין, בדרך כלל הוא דרך אגב הוא מהדרין, אם זה מהדרין, ואין שם גויים, אז אני יכול לסמוך, אבל זה הבעיה שם בחומוסיות, זה הבישולי גויים. פלאפל עצמו, הפלאפל, התוצר המרכז, מה יצא לי מהחומוס? בבישולי גויים מסתכלים על המוצר עכשיו, מה מונח לפניי? כדורי פלאפל. אבל זה מיוצר מחומוס, אני לא מסתכל. מה מונח לפניי? כדורים. כדורים לא עולים על שולחן מלאכים. כדורים אין בהם בישולי גויים, אין חתונה שיש שם פלאפל, לא ראיתי, אמנם זה מוצר ישראלי, אין, אולי בבופה בחוץ. מה זה מדובר? אתה בופה בחוץ או אתה בפנים אוכל? מה פתאום? הבופה זה רק טעימות, זה נותנים לאנשים לטעום. פעם אמר לי בעל אולם, אמר לי, אתה לא מבין את המסחרה שבזה. אמרתי לו, מה המסחרה? הוא אומר, אני מוציא להם הרבה הרבה בבופה, ובמנה העיקרית אני חותך מחצי. הוא אומר, הם לא שמים לב, לקחו, וזה היה כסף הגדול, המנה העיקרית. ככה יצר הרע עובד עלינו. טוב. פלאפל אין בישול לגויים, לעניות דעתי. רבותיי, אני היום שמעתי סיפור, ואני רוצה לפתוח בזה, אם כי זה לא הנושא שלנו, יש אחד, הרב בידרמן, הרב אלימלך בידרמן, מספר, אתם יודעים שבירושלים, פה אצלנו, בערב פסח היה פיגוע. לא תקום פעמיים צרה, היה פיגוע. מה פיגוע? יש שכונה בשם גני גאולה. אתם מכירים גני גאולה? לא רחוק מפה. גני גאולה, יפה מאוד. גני גאולה, משה, תדע לך, זה לא נכון לומר איפה שהעשירים, ולמה? לא מדרגים, לא בן אדם לפי איפה שהוא גר. אני מכיר אברכים שנעזרים בתומכי שבת, והם גרים בשכונות יוקרתיות, כי הדירות עלו, אבל אין להם בקושי, לא גומרים את החודש. זה לא אומר שאם עכשיו אתה גר איפה שקנית ועלה המחיר, נו מה אני אעשה עלה המחיר? תכלס, אין לו מה, זה לא נכון, אבל לא משנה. בכל אופן, בשכונת גני גאולה היה פיגוע. הגיע עם רכב ודרס, ואחר כך הוציא נשק וזה לא ירה. יש שם בית הכנסת בשם נחלת עקיבא. תקשיבו טוב. ערב פסח עושים סיום מסכת. יש שם יהודי בשם זאב בר, זה השם שלו. הוא עשה סיום מסכת בבקמה. זה גם אני עשיתי, זה מה שסיימנו בדף היומי. הוא לקח כרך של גמרות בשם שוטנשטיין, מי שיודע מה אני מתכוון, והוא לקח את הכרך הלא נכון, אחד לפני הסוף, הוא פותח, הוא מתחיל לקרוא את הסוף, הוא אומר, זה לא הסוף שלו. הוא רואה שאין איפה הדרן, אין הדרן להגיד את הנוסח. הלך ימין, השמאלה, פתאום הוא מסתכל, זה לא הדף שלו, זה לא הכרך. הוא לקח כרך אחר.
הלך, החזיר, ועכשיו כל הציבור יושב, יש שם ציבור מבוגר, יושבים מחכים סיום מסכת, הם בצום, עד שהלך, הביא, ביקש גמרא רגילה. גמרא רגילה, יש בסוף מסכת בבא קמא שני פרקים אחרונים בשם הגוזל. אחד, הגוזל ומאכיל, ואחד, גם כן יש שם גוזל עצים. הפרק הראשון, האחד זה גוזל עצים, ואחריו זה גוזל ומאכיל. בקיצור, הוא פותח את הגוזל הראשון. בא לסיים, זה לא הסיום. אומרים לו זה, ואז הוא פתח את הגוזל האחרון, היה לו בושות, איזה בושות. מישהו אומר לו, מה שתית היום? הוא אומר, לא שתיתי, הוא מסכן, הוא בחור, אומר גם אני, אולי בגלל שלא שתיתי. בקיצור, כל העסק הזה לקח 10 דקות, ועד שאמרת סיום, ועד שאמרת קדיש, 10 דקות. הוא מסיים, רצו לתוך הבית מדרש אנשים, פיגוע, פיגוע, פיגוע. הוא עשה חשבון, אם הייתי ישר עושה את הסיום, מוציא אותם 5 דקות לפני, כל האנשים ואלה המבוגרים היו בחוץ, אותו אחד שדורס זה מול הבית מדרש על כולם בר מינן. תראו מה זה השגחה פרטית. השגחה פרטית, מה תעשה, איך תתעכב, למה תתעכב, לפעמים אתה לא מבין למה אתה מתעכב. בוראי, מה, מה אפשר? כן, כן, משה, שנה הבאה נעשה סיום מסכת בעזרת השם. רבותיי, אנחנו נמצאים ערב שבת קודש פרשת קדושים. בכל המועד נסעתי לשיעור באשדוד, בדרך התקשר יהודי, זה היה יום שישי, יום שישי בכל המועד האחרון, והוא שואל אותי האם הוא יכול להכשיר את התנור בבית לפסח. את האמת שלא היו לי הרבה מוכין, ואת חטאי אני מזכיר, והתחלתי לכעוס עליו. תראו, תגיד לי אתה, אני לא מבין. כי הוא התחיל להגיד מה אני עושה עם הפירורים, ומה אני עושה זה, ואיך אני משביט, ושאלות קשות. אמרתי לו, תגיד לי, אני לא מבין. התחלתי לענות לו ברוגע, אבל התחל, זהו זה. אמרתי לו, אני לא מבין. אתה נזכר בכל המועד להכשיר תנור, שזה בכלל לא פשוט שמותר. יש מחלוקת מרן ורמה אם מותר הכשרה, גאלה בכל המועד, פסח, אתה מכשיר אותו מחמץ. אני גואר בו, אני אומר לכם את האמת, קיבלתי מוסר השכל. הוא אומר לי, כבוד הרב, מפורים, הוא אומר לי, כבוד הרב, מפורים אני במילואים, ושחררו אותנו לשבת חול המועד. בלעתי את הלשון, אמרתי לו, מכילה, מכילה, אני איתך מההתחלה, בוא נגיד. לא, מכילה, מכילה, אבל תראו מה זה, שהתורה אומרת לנו בפרשת שבוע, בצדק תשפוט עמיתך, אומר רש"י, הווה דן את כל האדם לכף זכות. לכף זכות, כף נעליים, שקשה להכניס את הרגל הנעל. בכוח תדון אותו לכף זכות. תדעו לכם, אנחנו נמצאים בימים שלפי חלק מהראשונים, חלק לא מבוטל מהראשונים, בימים האלה הם ימי דין. אין כוונות בקבלה בימים האלה. ימי דין. נפטרו כל אותם 20,000 תלמידי, 24,000 תלמידי רבי עקיבא. ואדם שרוצה, בפרט בימים האלה, שיהיה לו זכויות, שידון אותו לקו זכות, השם ישמור מכל מה שאנחנו שומעים, מבית ומחוץ. הגמרא אומרת, גמרא מפורשת, אדן את חברו לקו זכות, דנים אותו לקו זכות. תדון אותו לקו זכות. אבל אני ראיתי אותו, ראית. לא בטוח שראית נכון. אתה לא יודע מה עובר עליו, מה ראית? רבותיי, לדון לקו זכות, זה אם אנחנו מדברים בפרשת השבוע, ואיתם קדושים, והעיקר זה בין אדם לחברו, היסוד, תדעו לכם ותשימו לב לזה טוב, אם אדם דן את חברו לקו זכות, הוא לא מדבר עליו לשון הרע, הוא לא מדבר רכילות, יש פה ואהבת לרעך כמוך,
כל הבן אדם לחברו, הבסיס שלו זה תדון לקו זכות. ותדעו לכם, גם בבית, בשלום בית, אם אתה תדון לקו זכות, הרבה פעמים בוויכוחים, במריבות, תדוני את בעלך לקו זכות, והוא ידון אותה, אתם תראו שהכל אחרת. אתה מסתכל על זה אחרת. יש מסילת ישרים שכותב, הנהגת הקדוש ברוך הוא עם האדם, מידה כנגד מידה. שאנחנו אומרים, הבאת דן את חברו, לאו דווקא חברו מהבית הכנסת ממוסיו. זה גם בבית שלך, אשתך, הילדים שלך, תדון לקו זכות. אומר המסילה השלה, וכבר נודע פעולה שהוא עושה אותו למטה, מתעורר לעומתו למעלה, ומי שיש בו מידה זו, אז אפילו נרשמו עליו למעלה כמה אבונות שעשה, באים מליצי ופרקליטי יושר, ודנין הדבר לקו זכות, ואין כוח למקטרג לקטרג. כמה אנחנו צריכים את זה בימים הללו, שלא יהיה קטרוג, לא בצורה פרטית על האדם, לא על עם ישראל. לפעמים שומעים, אנשים גם לא ציבור שלם, אל תקטרג, אל תאמר אלה ואלה, שום דבר, ללמד זכות. יש, קראתי סיפור, גן ילדים באזור המרכז, תראו מה זה, גן ילדים, אזור דתי חרדי, מצליח מאוד. מי שניהל את הגן הזה, זה גננת ועוזרת. יש גננת ויש עוזרת, יש להם רישום ענק, מטורף, מלא רוצים להכניס את הילדים לגן, גן מצליח. מה שמשך את ההורים, זה הסדר, הניקיון שבגן. תענוג, תענוג, תענוג. העוזרת הגיעה לגיל 65. גיל פרישה. הגננת אומרת לה, אני מבקשת, גיל פרישה, את מקבלת את אותו משכורת, פלוס מינוס, תפרשי. הגננת הפצירה, באה לפרוש, היא לא רוצה לפרוש. עכשיו, הגננת לא פחות ולא יותר, הרוות העירייה, זה גן של העירייה. היא צריכה לפרוש, אני רוצה שהיא תפרוש. התחילו ריחולים, התחילו לדבר למה היא רוצה שהעוזרת תפרוש, ואיך לא אכפת לה, איזה עוזרת מוצלחת, אישה טובה, איך נקי הגן, למה שהיא תפרוש. הרבה הורים דיברו נגד, הרבה לשון הרע, הרבה רכילות, כבר מישהו אמר שהוא יפתח גן אחר, התחילו להיפתח, הוציאו ילדים, נהיה בלגן ברמה שהגן עומד להיסגר. העובדת, העוזרת הזאת יצאה, הוציאו אותה. היא כעבור זמן, לא הרבה זמן, לקטה בליבה והלכה לעולמה. כאן כל העיניים היו מופנות ואצבע מאשימה למי? לגננת. זה בגללך, אחת לת הלב, את גרמת לה לצאת. נכון או לא? הנה נכון, אנחנו בלי להכיר עוברים נכון. רבותיי, במלות השיבה יעשו הזכרה גדולה לאותה אישה, ועבר מסר בציבור שהבן הולך לדבר מסר מאימא שלו. בית הכנסת מלא אנשים, מסר מאימא. אני רוצה להקריא לכם. הבן פתח את הדברים, הוא אומר, ייתכן שהדברים שאני אומר, בא לומר לכם עכשיו, ישמעו כפגיעה באימא שלי עליה שלום, אבל זה יהיה רק לטובתה. 20 שנה ויותר, אימא שלו הייתה חולת לב, אותה עוזרת הייתה חולת לב, אף אחד לא ידע, זה לא משהו חדש. היה לה מאוד קשה בעבודה. הגננת ראתה שקשה לה לנקות ולסדר. כל יום הייתה מביאה את שתי הבנות שלה לגן, והיא עצמה הייתה מגיעה, והיו מסדרים ומנקים בערב, זה ליד הבית, היו באים כל יום. עוזרים לעוזרת, העוזרת לא עשתה שום דבר, רק מלמעלה, לא יותר מזה. החזיקו אותה בכוח, עשו לה חסד, אני מקצר. אומר הבן, אמא באה אליי בחלום וסיפרה שהיא עומדת עכשיו לפני בית דין של מעלה.
ושם אמרו לה שהיא זכאית, אבל יש דבר אחד שחוסם אותה. אחרי שנים שהגננת עשתה לה חסד וקיבלה מזכורת שלמה, על מה עשתה? הזזת חפצים, והייתה שולחת את הבנות, ועכשיו הבנות התחתנו ואין, הגננת כבר אין לה כוחות לזה, היא חייבת מישהו, והגיעה לגיל פרישה, אמרה לה תפרשי, זה הכל. אבל הציבור לא ידע את זה, והציבור התחיל לרחח וללכלך ולרחל. אתם יודעים מה זה שזה מגיע לציבור? אומרת האמא, אני רוצה להקריא לכם מה נהיה. אומרת האמא ככה: אמי אמרה לי בחלומי, אומר הבן, אני לא יכולה להמשיך בבית דין של מעלת שבקשו למטה סליחה מאותה גננת שעשתה לי טובה במשך שנים. כולם פרצו בבכי, ביקשו ממנה מחילה. רבותיי, כמה הראייה שלנו סלקטיבית. הראייה שלנו היא לא, על מה שאתה רואה זה לא מה שאתה רואה. זה לא מה שאתה יודע, אתה חושב שאתה יודע. בואו נסתכל טוב על השני, טוב על הזולת, בבית, בחוץ, בחברים. ברוך הבא כבוד הרב. לא הביט אבן ביעקב, אל תסתכל על הרע, תסתכל על הטוב. אנחנו נמצאים בימים, אמרנו, של ימי דין. בואו נדון לקו זכות, שידון אותנו לקו זכות. אנחנו נמצאים בימים שבאים לתקן את הלא נהגו כבוד זה בזה. בואו נתחזק במידה הזאת, ובטוחני שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בשורות טובות. תהיה גאולה כללית, תהיה הצלחה לעם ישראל, לכל אחד ואחד מכם, ימלא השם משאלות לבכם לטובה, אמן.